זה כבר כמה שנים שהעולם שלנו חווה טרנספורמציה דיגיטלית יוצאת מגדר הרגיל. הקורונה, שתקפה אותנו רק עכשיו, רק האיץ את התהליך הזה. טרם נוצר תואר אקדמי מרוכז, שבסופו של דבר מאגד את כל הכלים החדשים האלה בתפר, כפי שאמרנו, בין הביזנס, הטכנולוגיה, השיווק והתקשורת, במסגרת מערך כלים, סט כלים מאוד מאוד ממוקד, כדי להתקדם ולהתפתח בתחום הזה. התואר השני החדש שלנו באסטרטגיה דיגיטלית ותקשורת שיווקית בעצם מזקק לתוכו את הצורך המאוד מאוד ממוקד של אנשים בתעשייה להבין איך לבנות אסטרטגיה שיווקית, דיגיטלית ועסקית, איך לנהל תהליכי טרנספורמציה דיגיטלית בארגון, איך לאסוף את המידע לגבי הצרכנים שלהם בשיטות המתקדמות, כיצד לעשות שימוש נכון בכלים הטכנולוגיים המתקדמים שעומדים ברשות השיווק והדיגיטל, וכיצד בסופו של דבר לנהל מערך דיגיטלי מהפרספקטיבה העסקית. אורך התואר הוא שנה אחת בלבד. התואר מותאם לאנשים עובדים, אנחנו יודעים שרובכם כבר אנשי קריירה ואתם עובדים, ולכן הוא מתקיים במשך אחר הצהריים אחד בשבוע ויום שישי בבוקר.